השמיים כבר לא כחולים כמו פעם. שר פעם ארקדי דוכין, וזה בדיוק היה המצב של אבי טולדנו לפני קרוב לשני עשורים. אשתו נטשה אותו בפתאומיות, הקריירה החלה לדשדש, אחיו נפטר מסרטן, והוא לא ידע את נפשו. טולדנו נעלם, התחזק, התחבט, צנח, אבל בסוף ידע לקום מהריסות חייו ולבנות את הכל מחדש בזכות האמונה. לפני 10 שנים נפגשתי איתו לרעיון במעריב, ובהקשר לאותו סיפור אמר לי משפט שנחרט אצלי בלב עד היום, ואני גם מצטט אותו מדי פעם. צדיק הוא אדם שמצדיק את השם בכל מה שקורה לו, בטוב וברע. צדיק מלשון מצדיק. הוא גם סיפר על האמונה שמלווה אותו, על התהילים, על התפילין, על האימנות מהופעות בשבת, על הדיבור היומיומי עם אלוקים. על כל אלה נדבר איתו היום בהרחבה. שלום אבי. שלום. בוא נחזור קצת לילדות שלך במרוקו. כן. נולדת ב-48? נולדתי ב-48 במקנס שבמרוקו. למעשה בבית שהיה שייך לסבא שלי. הבית הזה בעצם היה בנוי מ2-3 דירות ובית כנסת של הסבא. הסבא היה אב בית דין במקנס. אב בית דין ראשי. ראשי. ומי שהחליף אותו כשהוא נפטר ב-1940, אני לא זכיתי להכיר אותו, אגב, קוראים לו רבי משה בן זוהר, זיכרונו לברכה. ומי שהחליף אותו ברבנות, אז היה הרב יוסף מסס, זיכרונו לברכה, שלימים היה גם הרב הראשי של חיפה כשהוא עלה לארץ. ואני זוכר אותו וציטטתי אותו, את השם שלו לפחות, ואני מזכיר אותו באחד השירים שלי, קוראים לי אבי טולדנו, תודה על המשפחה. אז אני מדבר שם, הרב מסס היה מושיט לי את ידו לנשיקה, באמת הוא היה גר מול הבית שלי. וכל יום היינו פוגשים אותו, והילדים היו הולכים לבקש ברכה, הוא היה מברך, והיינו מנשקים לו את היד, אתה יודע. הוא היה איש מואר מאוד, עם זקן עד לכאן, לבן לבן, מרשים ביותר. כל האווירה הזאת של הקדושה ליוותה אותך בימים? תשמע, לגמרי. אני בתור ילד קטן, בעצם, הגן ילדים שלי, זה היה בית כנסת. הבית כנסת של הסבא, כי הדלת של הבית והדלת של הבית כנסת היו ממש צמודות. ואימא שלי, כשהייתה יוצאת בבוקר, לאן שהוא, לקניות, למכולת או משהו, הייתה משאירה אותי בין המתפללים. הייתי בן 3-4. הייתי מסתובב בין המתפללים. כשכל המתפללים היו הולכים לפעמים, ואימא שלי עדיין לא חזרה, הייתי נשאר שם ומדבר עם הספרי תורה, וזה היה הצעצועים הראשונים שלי. וממש, אני אומר, אני כל כך ספוג מהקדושה הזאת, מהאווירה הזאת, שכל הזמן אני מרגיש שבאמת זה טעם הבית. זה טעם הבית. דיברת עם הספרי תורה, עם אלוקים, מה היו השיחות? זה היה, בשבילי הספרי תורה זה כמו בובות, אתה יודע, זה כמו, הייתי מלביש אותם, הייתי שם את הרימונים, את הזה, מדבר איתם, הייתי מדמיין כל מיני דברים, כאילו מצבים, אתה יודע, זה בית כנסת מאוד, אתה יודע, של פעם, עם המון המון כוסות ענקים כאלה, אתה יודע, שהיו מדליקים, ובכלל, האווירה הזאת, אני באמת זוכר אותה בילדות מאוד מאוד חזקה. סבתא שלי, זיכרונה לברכה, אשתו של הרב, הייתה עדיין בחיים כשהייתי ילד, ואני זוכר טוב מאוד את כל המעשיות ואת כל הסיפורים, ובאמת, אני מספר את זה לילדים שלי גם. והמוסר הזה, אתה יודע, ליווה אותי, הוא חלק מהמבנה הנפשי שלי, כאילו, ידעתי שאני, שאין לי שום איך אומרים, אפילו ספק הכי קטן, שיש כאן בורא לעולם, ושאני בקשר איתו יום, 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 שעה, שעה, דקה, דקה. והחיבור הזה גרם לך בגיל 16, לזייף את החתימה של אבא שלך כדי לעלות לארץ. בגיל 15 ומשהו, כן. עד כדי כך רצית? עד כדי כך חשבתי שזו השליחות החשובה ביותר. מאיפה בא אבל הרצון הזה לעלות לארץ ישראל? לא יודע, תשמע, אנחנו גדלנו במשפחה שהייתה מאוד ציונית. תמיד אמרו לנו, אנחנו פה באופן זמני, אנחנו על המזוודות, יום אחד אנחנו נצטרך לעלות לארץ ישראל, לחיות בארץ המובטחת, אתה יודע, כידוע לך, רוב ה... ציונות שבאה ממרוקו הייתה ציונות דתית, אתה יודע.
ולא אידיאליסטית, אתה יודע. אחר כך אולי היו כל מיני תנועות נוער ו... ציונות, כמו שאומרים, בתפילת 18, הציונות המקורית. כן, בשבילנו זה הייתה, זה היה קרש קפיצה להגיע לארץ ישראל. ולא חשוב אם הייתה נכנס לאיחוד הבונים, או לדרור, או לכל תנועה אחרת. העיקר, משהו שיכול להביא אותך, זה הגשר להגיע לארץ המובטחת. ואני בזמנו הכרתי איזשהו שכן שכנראה בטוח היה שייך לתנועה, ואני עקבתי יום אחד אחריו, כי נראה לי חשוד שכל ערב בשעה מסוימת הוא נעלם. וראיתי שהוא נכנס לאיזשהו כן, וחיכיתי לו, וכשהוא ירד למטה, אמרתי, שמע, אני יודע, אתה עם הציונים, אתה זה, פה, שם. כדי להשתיק אותי, הכניס אותי לעניין. ולמה הם היו חייבים להכניס אותי? כי הם לקחו רק אנשים בני 18 פלוס, אתה יודע, בגלל הבעיות הביטחוניות, היה קן שנשרף ואנשים ישבו בבית סוהר, כאילו, אתה יודע, זה היה כאילו פעילות עוינת למשטר, אתה יודע, למרוקו. ונכנסתי לשם, והיה לי ברור שאני, תוך כמה חודשים, אני חייב לעלות עם הגרעין שלי. וזהו, ההורים שלי כמובן התנגדו לרעיון שאני אעלה לבד, בין 15 וחצי, קצת פחות. ולא הייתה לי ברירה, הייתי יום אחד ככה, באתי הביתה עם איזשהו, באתי לקן עם איזשהו מסמך שכבר הכנתי מראש וחתמתי במקום אבא שלי, ונפנפתי להם את הזה, יש לי אישור, זהו, אני נוסע. עכשיו הם... האמינו, לא האמינו, זה כבר לא היה חשוב, היה להם איזשהו אסמכתה שהם יכולים, איך אומרים, שיש להם רשות לשלוח אותך. ועליתי על איזה מטוס, עם 300 עולים, עם דרכון קולקטיבי, אף פעם לא היה לי דרכון אחר חוץ מאשר דרכון ישראלי, שזה גם סימבולי מאוד בעיניי. ועליתי למרסיי, ומשם להכשרה לאיזה חווה ליד אג'ה. ושם ישבתי חצי שנה ולמדתי, התחלתי שוב לחזור לעברית המדוברת, דבר שלא היה, כאילו ידעתי לקרוא אבל לא ידעתי מה זה אומר, אתה יודע, התפילות במרוקו, רוב התפילות היו, רוב האנשים כאילו, הם קראו בלי להבין מה הם קוראים, אתה יודע. אני חושב שככה זה ברוב המקומות בעולם, אני חושב. בסך הכל, התחלתי ללמוד בספר אלף מילים של עולים חדשים ושיעורים על המושב ועל הקיבוץ ועל המבנה והכנסת וכל מה שקשור לארץ ישראל. ואחרי חצי שנה עליתי לארץ והגעתי לקיבוץ. קיבוץ רוחמה. רוחמה בנגב. תגיד, ובאמת ממרוקו חיים ספוגי יהדות ואמונה? כן. במקום כמו קיבוץ, מה זה עשה לך? זה באמת עשה לי סוג של מכה מצד אחד, מבחינת היהדות שלי. מבחינת הרעיון הכללי, כאילו סוג של סוציאליזם, של שוויון, אתה יודע, הכל שלך אם שום דבר לא שייך לך, תן את מה שאתה יכול וקבל לפי הצורך. אתה יודע, זה רעיונות נורא יפים, אתה יודע. אנחנו יודעים היום שזה לא עובד כל כך טוב בדברים האלה. אבל אז זה מאוד קסם לי מצד אחד. ומצד שני, הסיפור של באמת, אני חושב סליחה שאני אומר את זה, יום כיפור היחידי בחיים שלא צמתי, זה היה שם בשנה הזאת שהייתי שם. הבנת את המשמעות של זה? זאת אומרת, הבנת שזה משהו לא חיובי? תשמע, הבנתי שלא היה לי טוב עם זה. הבנתי שמשהו שעשיתי כל ימי חיי, פתאום הפסיק להיות, וזה כן, זה כן חרה לי, זו האמת. בוא נקפוץ קצת קדימה, כן. בשנות ה-70, ה-80, הגעת לשיא הקריירה שלך, זכית במקום השני באירוויזיון, עם הורה, נבחרת על זמר השנה, אתה יודע, פוסטרים, כל מה שכלול. טוב, האמת היא שהייתי זמר השנה כבר בצבא, הייתי בין 67 ל-70, הייתי 3 שנים במדים זמר השנה של ישראל, שנה אחרי שנה, וקיבלתי גם כינור דוד באותה תקופה. אבל בשנות ה-80... ככה יש איזה עשור, כן, לא, כי אז התחלתי לנסוע לצרפת, עשיתי תקליטים בצרפת, בספרד, ביפן, הצגתי צרפת בפסטיבל טוקיו, עשיתי המון המון
הופעות בחול, וחזרתי ב-70, בין לבין תמיד הייתי חוזר לעשות, אם זה במלחמת יום הכיפורים, חזרתי והקלטתי את מה חשוב היום, שאוזי חיטמן ואני כתבנו, הוא כתב, אני הלחנתי. אחר כך עשיתי ערב שהוא כולו שנסונים ששר לזנבור, והבאנו את הזנבור לארץ, אתה יודע, שמאוד הצליח, אבל בין לבין כל פעם נסעתי שנתיים פריז, חזרתי שנה לונדון, חזרתי שנה אמריקה, חזרתי. אז באמת העשור הזה היה מלווה בהרבה דברים שעשיתי בארץ, אבל גם בהרבה נסיעות והרבה. ובשנות ה-80, בעצם כשהבן שלי הגיע לכיתה א', וזה היה סוג של נדר שנדרתי אז, אמרתי ברגע שהבן ייכנס לכיתה א', אני רוצה להיות בארץ ולא לזוז יותר. וזה מה שהיה. וזה היה בשנות ה-80. חזרתי סוף 79. הבן שלי נולד ב-73, פחות או יותר, כיתה א', הוא חזר. נכנסנו לארץ, ואז עבדתי על אלבום שנקרא צלע, עם כל חיי וליאורה, ואדם נשאר ילד. היו הרבה שירים שפתאום יחזירו אותי ככה בגדול. ושנה אחרי זה היה בעצם קדם אירוויזיון עם קרנבל, הייתי מקום שלישי, ושנה אחרי זה הייתי מקום ראשון עם אורה, ומקום שני באירוויזיון, ושנה אחרי זה כתבתי לאופרה חזה, זכרונה לברכה, את חי חי חי, שגם היה מקום שני באירוויזיון. וכל העשור הזה בין 80 ל-90 בעצם היה אלבום כמעט כל שנה. וגם שלוש שנים בעלובה החיים עם עלובה, עם ה... בקאמרי, בתיאטרון הקאמרי, כן. ואז בשנים האלה, שאתה הכי מצליח, נמצא בשיא ההצלחה, שיא הפופולריות, אירוויזיון, אתה יודע, חשיפה עולמית נכון. גם. איפה היהדות בחיים שלך? היא נדחקת קצת לצד, או שהיא עדיין בפנים? תשמע, זו שאלה טובה. האמת היא שכנראה שהרבה דברים ככה נדחקו הצידה. לא רק... אתה פשוט נכנס לתוך מין מלכודת, עוד 30 הופעות בחודש, אתה לא רואה את הילדים גודלים, אתה לא נמצא. מה זה עושה באמת מבחינה נפשית? יש לזה מחיר, מן הסתם. אני מתאר לעצמי שיש לזה מחיר. אני מתאר לעצמי שגם היו תקופות שאתה יודע, הייתי יותר מודע למחיר, והיו תקופות שלא, אבל בסך הכל אני חושב שהעשייה הזאת באמת הייתה כל כך אינטנסיבית, שאתה יודע, אומרים יש איזו אמרה, אני לא יודע איך להתייחס אליה היום, אבל אומרים שיש אמרה שההגדרה של אושר זה כשאין לך זמן לשאול את עצמך אם אתה מאושר או לא. אם אתה עסוק, אז אתה בסדר, כאילו. אוקיי, זה קצת פשטני, אבל זה כנראה מה שהיה באותם ימים. ובשנות ב-92-93, אז צילמתי את הסרט הירושה על גירוש יהודי ספרד. זה בעצם הפעם הראשונה חזרת ממש לחפור קצת יותר במקורות. כן, כן. אפשר לומר שהזהות הייתה כאילו במרוקו, אבל השורשים היו יותר עמוקים 500 שנה לפני כן בטולדו, ואם הולכים עוד יותר ממש לשורש, אז זה בטח ארץ ישראל של שלמה המלך, אני יודע. אני מקווה כך. אז מה הסרט עשה לך בחיים האישיים? נתן לך רצון... מה הסרט עשה לך בחיים האישיים? קודם כל, תראה, הסרט נבע מדבר מסוים שקרה, זה שב-1992 חגגו במרכאות את הגירוש, חגגו זה מילה לא מתאימה כל כך, אבל ציינו את הגירוש באיזשהו אירוע ענק עם 4,000 יהודים שבאו מכל העולם לטולדו, ואני אספר לך קצת על זה, כי זה מעניין, אני חושב. למעשה הייתה משלחת של משפחת טולדנו, שכי הייתה המשלחת הייצוגית, שעמדנו איזה 20 אנשים שבאו מכל מקום בעולם, שקוראים להם טולדנו. אני זכיתי גם להיות ביניהם. היו שם אגב יותר מ10 רבנים טולדנו, כך שהממוצע היה יותר, כן, לגמרי. ועמדנו שם על הבמה במרכז העיר טולדו, וקיבלנו את מפתחות העיר מראש העיר. והמנזר שם שלח כל מיני אנשים לתת פליירים, שבפלייר
הכנסייה מבקשת סליחה מהעם היהודי על הגירוש ועל ה... ואתם בבית ושמחים שתחזרו ומה לא, אתה יודע. ואני עמדתי שם, פתאום קראו לי על הבמה, אחרי הטקס, קראו לי על הבמה ואמרו לי, בוא תשאיר משהו. אמרתי, איך אני יכול לשאיר? לא תכננתי, אין לי פה מוזיקה, אין לי כלום. תעשה הקפלה משהו. עליתי ושרתי מנחם את הנשמה. דווקא חשבתי שתשאיר את חי. לא, דווקא שרתי את... כשעצוב לי על הלב, ונדמה לי שפתאום כל עולמי חרב, מנחמת הנשמה, מרחמת הנשמה, וחולמת בדממה הנשמה. משהו כזה. וכמובן שרתי ככה איזה שני בתים, ו... הקהל פשוט היה מאוד נרגש מזה. ואני רואה מצד אחד, יש לי את בתי משפט של האינקוויזיציה, מצד שמאל, הכנסייה מצד ימין. ואני חי, ואני שר פה מנחם את הנשמה. שמע, הייתי כולי צמרמורת, וירדתי משם ואמרתי, אני הולך לעשות סרט על גירוש יהודי ספרד. אמרו לי, אתה משוגע, זה סרט תקופתי, מאיפה אתה מביא כסף, וזה, לא יודע איך, תוך חצי שנה גייסתי 1,300,000 דולר. ותאמין לי, אם אתה תבקש ממני לגייס עכשיו 5,000 שקל, אני לא יודע אם זה יהיה אפשר. אבל אני אומר לך, הייתה השגחה פה באמת יוצאת מן הכלל, וגם אנשי המקצוע בקולנוע אמרו לי, שמע, איך עשית את זה? אנחנו שנים מנסים להרים פרויקטים, איך אתה, לא מהברנצ'ה, פתאום... זה באמת יצר עניין מאוד... כן, היה, תשמע, זה היה... אני חושב שזה משך הרבה מאוד אש גם, בגלל העובדה שאני לא בא מהתחום, ופתאום הרמתי את הסרט ההיסטוריה הראשון שנעשה אי פעם בארץ, אני חושב, מבחינה, על ידי ישראלים, כן? צילמו פה כל מיני סרטים היסטוריים ותקופתיים וכו'. אבל תשמע, זה היה סיפור מאוד מעניין על זוג שמתחתן, כאילו עומד להתחתן בתקופת האינקוויזיציה בתולדו לפני 500 שנה, ולא מצליח להתחתן, ובגלגול נשמות, כאילו הם חיים בימינו, והם פותרים בעיה שנוצרה לפני 500 שנה. הסיפור היה ענק. תשמע, קיבלנו 3 פרסי אוסקר ישראלים, שזה יפה כשלעצמו, אבל להגיד לך שזו הייתה הצלחה מסחרית, ממש לא. אבל, תשמע, כנראה שמישהו היה צריך לעשות את זה, ונפלה פריבילגיה בחלקי, מה שנקרא. יפה. אז אחרי כמה שנים, בעצם אתה, אחרי כל ההצלחות וכו', אתה מתחיל לחוות דברים קצת פחות נחמדים. כן, תשמע, הגירושים נכפו עליי. נפלו עליך באופן פתאומי. נפלו עליי בבוקר אחד בעיר. ובאמת היה לי מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. אני זוכר 5-6 שנים שאני פשוט החלטתי שאני יותר לא נענה לשום פנייה, לא מהרדיו, לא מהטלוויזיה, לא מי... פשוט ישבתי על הגדר 5-6 שנים. לא רציתי... למה, זה עד כדי כך היה מטלטל? זה היה מאוד טראומטי, כן, כן. מבחינתי כן, זה היה 3 ילדים, ופתאום הייתי, כאילו, לא הבנתי למה זה קורה. אבל מצד שני גם הרגשת שמשמיים עשו איתך חסד. זה מה שאמרת לי... כן, יותר מאוחר. כן, יותר מאוחר, תשמע, ברור. כי אחר כך, תשמע, אחרי 5 שנים, תראה, באותה שנה של הגירושים גם, אח שלי, הזכרת את זה, אח שלי גם נפטר, שהיה 3 שנים מעליי בגיל 48. והוא היה ב... והוא קבור בטורונטו, יוסף קרול, ג'וז'ו. והוא באיזשהו מקום מאוד קשור אליי, ואני הייתי מאוד קשור אליו, והרגשתי שאני, שבאמת זו הייתה מכה קשה מאוד, כאילו מכה, עוד מכה, וכל השנה הזאת הייתה... ואז גם נעלמת, זאת אומרת, גם מבחינה מקצועית... אני פשוט לא רציתי, לא בא לי, לא בא לי. שמעת, אני יצרתי איזשהו בור, כאילו בור ביני לבין הקריירה. אני פשוט ישבתי על הגדר, היו מתקשרים אליי, בוא תעשה, יש לנו תוכנית טלוויזיה, לא, סליחה, אני עסוק, אני לא יכול, הייתי תמיד מתרץ, בורח משם, לא רוצה להיכנס לשם. טוב, זו הייתה תקופה מאוד טעונה. כשהיית ילד, היית מדבר עם ספרי תורה ואלוקים. כן. גם בתקופה הזאת חזרת? כן, בהחלט, בהחלט. אני חושב שזה קירב אותי, זה בדיוק הסתירה שאתה מקבל, שאתה...
שאתה חושב שאתה בפסגת ההר ו... ופתאום אתה... אתה פתאום מקבל מכה איומה, ובאיזשהו מקום אתה מבין שהכל הבל הבלים, שבעצם אין בזה ממש. אתה יודע, כל ההרצה וכל התמיכה וכל האהבה שמרעיפים עליך, שזה נורא נחמד ונורא, וכל המחמאות וכל ה... ויש לך תחושה של... שהעולם מתחלק לשני חלקים, הווינרים והלוזרים, ואתה כמובן בצד של הווינרים. וזה שטויות במצגבניות, כי אתה מגיע למצקנה שבעצם העולם מלא בהפתעות, לעולם יש תוכניות משלו. אבל איך היהדות עזרה לך להבין את זה? תשמע, אין ספק שאני באותן השנים כבר התחלתי ככה להיפתח לרוחניות, ללכת להרצאות, למדתי אחד על אחד עם מישהו ככה שהתחילו רק את הצעדים הראשונים של הקבלה, אתה יודע. אחר כך מצאתי את עצמי עם הרב יפרגן בנתיבות, התחלנו 10 אנשים, היה לנו צריך כאילו במניין ללכת לעשות תיקון חצות, אז היינו מגיעים לעמוקה, ופשוט התחלנו 10 אנשים שם, וזה נגמר 5,000 איש. בלי פרסום, מפה לאוזן. אתה אומר, אף זמר רוק בעולם לא יכול להביא לך ב-4 בבוקר 5,000 איש. זה לא קיים. טוב, הנה, אולי אתה גם היית מאלה שהביאו. אני לא חושב, אני באמת לא זוקף את זה לזכותי, בכלל לא. הרב היה מספיק... התחלתם ביחד. כן, הוא היה כאילו בתחילת הדרך, למרות שהוא כבר היה מוכר, אנחנו באנו בעקבות השם שלו, לא, כאילו הסקרנות, אתה יודע, הביאה אותנו לראות, אותי לפחות, אני לא מדבר בשם אף אחד אחר, אבל אני מאוד הסתקרנתי ורציתי לראות את התופעה הזאת מקרוב. מה זה נתן לך החיבור הזה ליהדות, לתורה? תשמע, קודם כל זה דרך חיים, אתה יודע, התורה זה קוד מוסרי אוניברסלי, כי מה זה התורה? התורה זה הוראות תפעול שנותנים לך כשאתה נולד ואומרים לך, שמע, אם אתה תלך לפי א', ב', ג', ד' וזה, אתה תפיק את המרב מהחיים שלך ומתפעול הגוף והנפש שלך והנשמה שלך. אתה רוצה להפעיל את זה בלי לקרוא את ההוראות, בסדר, היו לך כמה תקלות בדרך. אז אתה יודע, זה פחות או יותר, סליחה להשוואה הטכנית מדי, אבל זה פחות או יותר העניין. ואני חושב שבאמת התורה מלאה בחוכמה, ומלאה זה מרתק בכל רמה, אפילו הרמה האקדמית, בכל רמה של התעמקות במחשבה, בתכנים, אני חושב שזה מעניין כל אחד ברמה כזאת או אחרת. וכשאתה נחשף להרצאות חכמות, ובאמת הלכתי לכל מיני סמינרים ולכל מיני זה, ובאמת אני מאוד סקרן, אני מאוד רוצה לקבל תשובות. ולפעמים התשובות לא היו מספקות, אז הייתי מחפש בכיוון אחר. ולפעמים היו חלק מהדברים שכן היו עריבים לאוזן שלי, ואמרתי, עם זה אני חי טוב. ובסך הכל, אני אגיד לך את האמת, אחת האינדיקציות היו שאם אני יכול ליישם משהו וזה עושה לי כיף, כנראה שזה נכון. אתה יודע, אני חסיד של המשפט שאומר, אם אתה בדרך לשם לא נהנה, כנראה שאין לך מה לעשות שם. ונהנית. ונהניתי, מכל רגע. ואתה יודע מה, אני נזכר שיום אחד עם הרב יושיע פינטו, ישבנו, זה היה בפורים או משהו, וכל החבר'ה מהישיבה ישבו סביב השולחן, או חלק מהם כמובן, והוא אמר, אני רוצה שכל אחד מכם יתחייב למשהו. אז אחד אמר 3,000 דפי גמרא, אני יודע, בשנה, זה 2,000 במשנה, זה פה, שם, בא אליי, אומר לי, רבי אברהם הוא קרא לי, רבי אברהם, מה אתה? אני אומר, תשמע, אני אקרא עמוד אחד של תהילים ביום. הוא אמר לי, אשריך, בסדר. התחלתי לקרוא בתהילים, ואני אומר לך, אני לקרוא בתהילים אז, באותם ימים, אני מדבר איתך לפני הרבה שנים.
זה היה כמו לנסוע לאילת הלוך וחזור, בלי לישון, בלי לאכול, בלי לשתות. זה היה פשוט קשה. אתה יודע, עברית שפה רביעית שלי, אני למדתי 3 שפות לפני. והתחלתי לקרוא ולקרוא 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 ולקרוא, אחר כך הייתי גומר פרק ככה בכאילו בכמה דקות, ומצאתי את עצמי כל השנה פשוט קורא וקורא וקורא, וזה עשה לי כל כך טוב, זה כל כך חיזק אותי, זה כל כך באמת פתח לי המון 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 ביטחון שהדברים הם הולכים לכיוון נכון. וזה אחד הדוגמאות, אבל אתה יודע, יש כל כך הרבה דברים שאתה, אתה יודע, אומרים שהחוכמה בדברים האלה זה לקרוא את הסימנים, ויש לך 1,000,000 סימנים ביום. ואם אתה יודע להיות רק מודע קצת לזה שאתה, שיש בורא לעולם, שהוא נותן לך את כל ה... שכל מה שאתה עושה, זה בא ממנו. אתה צריך רק לעשות איזושהי השתדלות בסיסית, אבל כל מה שצריך לקרות יקרה. ואם אתה באמונה, ואם אתה במאמין של הכל לטובה, גם הטוב וגם הרע, באים ללמד אותך, באים לתקן, באים לתת לך את האפשרות לתקן. אם אתה באמונה הזאת, הדברים הכי קשים בעולם, ובעזרת השם שנדע רק דברים טובים. אז האמונה הזאת היא עזור לך. אז אתה יודע, הדברים הכי קשים עוברים לך ליד, או כמעט. כן. האמונה הזאת גם עזרה לך לצבור תובנה נוספת. אני רוצה להקריא לך משהו שאמרת ברעיון, אחד הרעיונות הקודמים. לפני 30 שנה, כדי להביא שלגר, הייתי מוכן להזיז זרים, להפוך עולם, לעשות מהפכות. נכון. הייתי עושה בזמנו 30-40 הופעות בחודש. נכון. מתי היה לי זמן לחשוב על הילדים שלי, על הבית שלי? זה היה חולני לגמרי. אמרתי את זה קודם, נכון. אני לא רוצה לחזור לזה בשום אופן. נכון. אז זו גם תובנה שצברת בעקבות ההתחברות הזאת? בהחלט, בהחלט. תשמע, היום להביא שלגר לעולם, אתה יודע, בעולם הבידור, כאילו, זה עניין כל כך שולי, כל כך לא חשוב, כל כך לא מהותי. אז חשבתי שאנשים כמוני שעושים וכולם, כל העולם מריץ אותם, הם כאילו מרכז העולם. הכל שטויות. בסופו של דבר אתה מבין שלהיות באיזה מקום טוב באמצע, וכשאתה מודד ונותן מינון לכל דבר, המינון, איך אומרים, לדעת להבחין בין העיקר לטפל, ולתת את הדרגת חשיבות לכל דבר בצורה מאוזנת, בצורה נכונה, בצורה הגיונית. ואני חושב שהגיל עושה את שלו, והבשלות והפרספקטיבה לאחור. ואתה בסופו של דבר מגיע לתובנות האלה, כי אתה מבין שבעצם זה לא העיקר. זה כל כך תפל, זה כל כך צדדי, זה כל כך לא כל כך חשוב ולא כל כך עיקרי. והעיקר זה באמת להגיע מפה לשם, זה המסלול שלי, וזה כנראה שאין מנוס מלעבור את המסלול הזה, כי הוא כתוב מראש, אבל אני אתחיל פה בתור ילד קטן שלא יודע כלום, והגיע לפה בתור ילד קטן שיודע קצת יותר. תגיד, ובאמת המסלול הזה, זה מזכיר לי שכתבת לא מזמן מכתב לגלי צהל. אנחנו מדברים על יהדות, ויש גם את העניין של כבוד לדור המבוגר ביהדות. כן. אל תשליחיני לעת זקנה. נכון, ממש זה. כן. ואתה הצרת ככה במכתב על זה שהם לא מספיק נותנים כבוד לדור הבוגר, לא מספיק משמיעים. נכון. זה הזכיר לי שיר שלך מלפני 8 שנים, למי אני שייך? אני רוצה לצאת את חלק מתוכו. נכון. למי אני שייך לעזאזל? האם אני מוכרח יותר לסלסל? אולי בקו ישר זה פחות מבלבל, אבל הכל חסום ואי אפשר לקום ולא נשאר פה כלום. ואתה אומר, הם לא שווים יותר. ואתה אומר, זה כאילו החבר אומר לך, הם לא שווים יותר. בשבילנו הכל נשאר פתוח. אז מה אתה חושב באמת על העניין הזה של דחיקת הדור המבוגר בפלייליסט הישראלי? תראה, הסיפור הזה של הפלייליסט הוא באמת סוג של התנסות, רקע מתוכן. מכיוון שמוזיקה או שהיא ערב על האוזן או שהיא לא ערב על האוזן. וברגע שאתה מתחיל לסווג את דרגת החשיבות של מוזיקה על פי הגיל, על פי כל מיני קריטריונים שהם לא עניינים ולא שייכים למדידה הזאת בכלל, אז זה נהיה משהו מעוות, משהו לא נכון.
אני מבין שיש אורחים שיש להם את הטעם האישי שלהם על הכיפק נהדר וזה. אני נפגשתי עם, עם מנהלת גלגלץ, עם דלית אופר. לקח לי 3 חודשים לפגוש אותה, כי היא הייתה מאוד עסוקה. אמרתי, יש לי זמן, מתי שתגידי לי, אני אבוא. באתי, ישבתי ואמרתי לה, תשמעי, אני יכול להבין שהחבר'ה שעושים פה את העריכה של המוזיקה, הם חבר'ה בני 20, יש להם טעם אחר. אני מאוד בעד. אני בן אדם שכל הזמן ממציא את עצמו מחדש בכל מיני כיוונים. אם אתה לוקחים את כל האלבומים שלי, אף אחד לא דומה לשני. אני ורסטילי ואני אוהב חידושים במוזיקה, ואני הכי מפרגן, ויש היום כוחות אדירים של צעירים כישרוניים ברמות. באמת. אני אומר, אנחנו מדליקים אש עם, עם אבנים, הם עם מציטים אלקטרונים. באמת, הם... יש לי ילדים, יש לי ילדים כאלה. יש לי ילד בן 27 שהוא אילוי במוזיקה. ואני, הוא מנהל בית ספר סאונד, והוא בוגר בית ספר להפקה מוזיקלית. אתה אומר, יש מקום לכולם? יש מקום לכולם. אני רק אומר, אמרתי לה, תראי, מאחר ואנחנו ואתם תחנה, תחנת רדיו מסובסדת וממומנת על ידי אזרחי המדינה, אתם חייבים לשרת את אזרחי המדינה. אתם לא יכולים לבחור את הנישה הקטנה הזאת. אני משלם לכם גם את מהמיסים שלי, משלם כדי שאתם תתקיימו. אבל אני מצפה לזה שהוא איך אומרים, משהו בחזרה, איזושהי תמורה. גם כאזרח, מכיוון שאני משלם את האגרה, משלם שאני משלם דרך המיסים שלי, אני רוצה שתשרתו את רוב העם. מאחר ואתם גם תחנה צבאית, אז בכלל, מאחר והעם כולו צבא, אז בטח אתם חייבים לשרת את כולם. ולתת לכל הטעמים המוזיקליים. לא, אנחנו מתמחים רק בנישה הזאת של צעירים, של זה. אמרתי, אבל זה לא בסדר. אני אגיד לך למה. כי אתם מחזיקים... וזו מחמאה בשבילכם, שאתם מחזיקים איזה 30% או 40% רייטינג. אם אני לא מושמע אצלכם, אני לא קיים בחצי המדינה. זה לא בסדר. אז היום אתה מרגיש שיש לך תשובה לשאלה לאן אני שייך? לא, לא. אני כנראה שייך לעצמי ולקדוש ברוך הוא. אני לא שייך לאף אחד, ואני לא רוצה להיות שייך לשום. אני, אתה יודע, עצם כשמדברים על מפלגה, כשמדברים על מחלקה, זה הכל דברים של חילוק ושל פילוג. אני לא שם. אני לא שם. כלל ישראל. כלל ישראל, אני באתי בתור עולה חדש, בתור ציוני שרוף, כמו שאומרים, הגעתי לכאן כדי להצמיח כאן איזושהי ישראליות חדשה. לא לבנות גטאות, זה שייך לזה וזה שייך לזה וזה שייך לזה. מה פתאום? אני רוצה ישראליות חדשה, אני לא באתי להיות כאן מרוקאי ולשכנע אתכם שהדרך שלי יותר טובה. לא, אני רוצה להיות חלק מסינתזה של כולם. ושם אנחנו מצמיעים את הישראליות החדשה שהיא מדברת לכולם. זה המכנה המשותף הזה. שם אני שייך. וכאחד כזה אני מצפה שבאמת בתחנות מסוימות שהן סלקטיביות מדי, שיעשו איזושהי אפליה מתקנת. מה היה קורה אם פעם בשבוע מערכים איזה אומן בגלגלץ, אומן מהדור היותר ותיק, שיכול לבוא ולהציג דברים חדשים שלו וזה? אולי מישהו בכל זאת יאהב את זה? אני בעד. עם הלפי תהילתך, עם הלפי תהילתך, עם הלפי תהילתך, כל היום תפארתך. אל תשליחני לזקנה, ככלות כוחי אל תעזבני, ככלות כוחי אל תעזבני. או מרגש ומצמרר, אני אומר לך, אצלי כמה נימים זהו בלב. תודה רבה.
אז אבי תולדנו, אני ממש שמח שהיית איתנו. תודה רבה. המחזקים, השורשים, המרגשים. תודה רבה. אני אגב באמת רוצה להחמיא לכם על כל המפעל הזה שנקרא הידברות, כי אני באמת מדי פעם יוצא לי לשמוע איזו הרצאה של הרב זמיר כהן, במיוחד אותו, כי אני מאוד אוהב אותו. ובכלל, אתם עושים עבודת קודש, וזה יפה מאוד. טוב, גם אתה עושה עבודה נהדרת, ובאמת שורשית ואמונית. תודה רבה. תודה גם לכם על תוכנית נוספת של בכיוון אחר. נתראה כאן בכיוונים אחרים נוספים גם בשבוע הבא.